שלום לכולם, תלמידים שלי, יקרים שלי. היום שבת. מזג אוויר היום טוב מאוד. שמש, אין רוח. ואנחנו הולכות לפארק להאכיל החיות. אני בקריית שמונה. כמעט כולם עזבו את העיר שלנו. בהזדמנות כשאנחנו בעיר, אנחנו משתדלות לבקר הנוטריים שלנו. עכשיו אנחנו צריכות לפגוש עם סווטה. תכירו, זו סווטה, סווטלנה, חברה שלי. נוסעות שלושנו. אנחנו הגענו לפארק. הבאנו לחיות הרבה אוכל. הרבה. עכשיו אני אספר להם שיר ברוסית. Стих вам про Сусанина. Куда ты завел нас? Не видно низги. Сусанин. Идите вы нафиг, я сам заблудился. Поляки. Давайте отрежем Сусанину ногу. Сусанин. Не надо, я вспомнил дорогу. עכשיו אני ממשיכה בעברית. אתם צריכים להבין הכל ולהסתכל. איך יפה, איך כמה יפה עיר קריית שמונה, מאוד יפה, מאוד ירוקה. ואנחנו מחכות עכשיו, אוי חתול ג'ינג'יק, אתם זוכרים? אני רציתי לקחת אותו הביתה, ולא הצלחתי. משפחה של נוטריה היה במקום הזה. הרבה נוטרים. ילדים קטנים, יש אבא שמן גדול, ויש אמא. אנחנו חושבים ככה, שזה אבא, אמא, ילדים קטנים. הם מאוד אוהבים לחם. אני מייבשת לחם המון. עכשיו יש לחם, אנחנו מקבלים. ואני מייבשת ואחר כך אני נותנת לחיות. הם אוכלים ירקות, תירס. סווטלנה שלנו מאוד מרוצה היום. היא באה איתנו בפעם ראשונה. עכשיו אווירה ממש מפחידה. לפעמים יש אזעקות, לפעמים נופלות קטיושות, רקטות. מזג אוויר היום מאוד נעים. טמפרטורה 21 מעלות. אנחנו נותנים חתיכות לחם, ונוטריות לוקחים בזהירות, כל כך בעדינות. כל כך נעים להסתכל איך הם אוכלים. תסתכלו. חמודים. כמה דגים. כמה בפנים דגים. הם מרגישים לחם ומסתובבים. אפשר כבר... שולחן שוודי. זה קוראים שולחן שוודי. בבקשה. אורח. לשולחן בוך. קח לחם למים. וזהו. יש מקום, והוא אוכל במקום שלו. דגים, אתם רואים? זה דגים. דגים גדולים, בערך 30 סנטימטרים. הנה, תסתכלו כמה דגים. זהו, לא רעבים כבר, עוד מעט, וכולם הולכים לנוח. אנחנו ונוטרים גם. עכשיו יהיה בונוס. תסתכלו איזה בונוס אנחנו קיבלנו בסוף. תוכים. זוג של תוכים. אנחנו חוזרות הביתה בעיר שלנו. שקט, ברוך השם. יש לנו מזל. הכל שקט. ברוך השם, אנחנו הספקנו לטייל.
ולהאכיל את החיות, וחוזרות הביתה עם שלום. אני מקווה שהכל היה מובן. להתראות לכולם. מורה גאלה.